רוץ, רוץ, תלך, תלך. אחורה, אחורה, כן. זה טעות, ללחוץ שם. עוד אחורה, עוד אחורה, עוד אחורה. לא שומע. ירון, עוד אחורה, עוד. תודה, לכיפק. פיטר. רגע. רגע, הוא מרוכב. וזה דני? מה? לא, האחרון זה לא דני. you think. איך אתה גם מתיד וגם שותה? מה מצב הבטריה? רגע, שלך. הוא בלופ. אני שותה, מצלם מטיס, מצלם אותך גם, מצלם אותו, ושותה. כן. והכל ביחד, לחיים. אתה מסתכל עליו, אתה לא מסתכל עלינו. על הבחור הזה. אותך? בוא, אני במיוחד לצלם אותך. נו? תהיה מוכן לסלפי. נו, אני בסלפי עם קפה. בא אליך, תהיה מוכן. אני מוכן, אני מסתכל עליו. בא אליך אישית. אישית? לא, אל תעשה. אתה יורד נמוך מדי, פיטר, תזהר. עברת אותנו. שוב פעם. נו, מה מצב המתח? יש לך מתח? יש בדרך עוד מתמחים שבאים. עוקב אותך שוב. פיטר, אתה נודניק, אתה יודע. אבל אני עוקב אותך ומטיס ושותה ומדבר. ומצלם אותך גם. משתי צדדים. וגם אתה מטפס לגובה עכשיו. אתה לא מרגיש אבל אתה מטפס. כי יד נתקעה למעלה. אבל עכשיו אני יורד. בא אליך. עדיין אתה בגובה. איזה מהירות אתה יורד? אתה מצליח לראות? כן, יש לי פה, רגע, נפעיל את הווריו. 2 מטר בשנייה. תראה, אני נוסע אליך, יורד ושותה קפה. הופ, אתה יורד יותר מדי. אתה יורד. פגעת. פיטר, חבה ממנו. שיט, במשקפיים שלי? אתה יורד. פגעת. פיטר, חבה ממנו. שיט, במשקפיים שלי? רוץ, תלך. זה טעות, ללחוץ שם. עוד אחורה. לא שומע.